הגעתי מטעם רשות המיסים של מדינת ישראל. 120 ימים מקבלת הטפסים האלה שאני מקבל עכשיו לעשות הצהרת הון. מה יש לו כסף, איפה עבד, איפה היה? לא יודע, אני לא נכנס לזה, אני לא מבין. אז אני מביא לך את הניירות האלה, נשאיר לך את המעטפה פה, בסדר, זה הגיע מטעם המשרד ותמסור לו.